שלום, אנחנו בעת מלחמה. היינו השבוע עם החיילים הלוחמים, גם בצפון, גם בדרום. זה לא פשוט, אתה רואה חיילים, חלקם נשואים, חלקם הגדול נשואים, הולכים להיכנס לתוך שדה קרב, שזה סכנת חיים. אמו אנוכי בצרה, אנחנו צריכים להיות איתם ביחד. הגילוי הראשון של הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, זה כשהוא מתגלה לו מתוך סנה, שיח קוצני. אומר, ישראל סובלים, אני איתם. אז גם אנחנו איתם. אז אני רוצה לספר לכם שיש הכרזה של הרב שיינברגר שאמר לצום שלושה ימים, שני, חמישי, שני. למה? אמו אנוכי בצרה. לא כל החכמים אומרים לכולם לצום. אנחנו יודעים שבבא סאלי היה צם כשהיה צרות לעם ישראל. החיילים ודאי לא צריכים לצום, נשים בהיריון ודאי לא צריכות לצום. זה לא חובה. אבל זה חובה להיות יחד עם עם ישראל בצרה. מי שיכול ככה, מי שיכול ככה, תני דיבור, לקרוא תהילים, חייבים להיות יחד עם עם ישראל. כולנו יחד, כאיש אחד, בלב אחד. כל אחד יקבל על עצמו התחזקות כזאת, התחזקות אחרת. אנחנו חייבים להיות עם עם ישראל. אדם לא יכול לומר, הציבור סובל, אלך לביתי, אכל, אשתן, אשן, אעשה מה שליבי חפץ. אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, ונגלה באוזני השם צבאות, אם יכופר העוון הזה לכם, עד תמותון חלילה. כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. אבל חלילה להפך, להפך. אנחנו מתאבלים, לא מתאבלים, אנחנו בטוחים ושמחים ובטוחים שהקדוש ברוך הוא יעשה ניסים לעם ישראל. אבל עם ישראל כעת בצרה, משפחות באבלות, יש משפחות חטופים, יש פצועים בבתי חולים, אנחנו חייבים לשאת בעול עם הציבור. ומי שנושא בעול עם הציבור, רואה בשמחת ציבור. אמן ואמן.